אתה מדבר? אתה מדבר כמו בשוק. אתה שאומר ששר הביטחון ברק רוצה לרצוח ילדים? הוא כן שומע מוזיקה קלאסית, והוא כן רצח ילדים. 1,400 ילדים זועקים, דם ילדים זועק מן האדמה. אל תגיד חצוף. אתה חצוף. אתה אל תגיד לי חצוף. אתה חצוף. אתה אפס. עכשיו השתכנעת. אתה אפס. השתכנעתי, שכנעת אותי. אתה עיתונאי אתה חצר. צודק. מהתמונות שאני מסתכלת פה, אני לא יודעת, אני לא רואה פה חבורה של הזויים. אנשים עם רסטות מדיפים ריח אלכוהול, כמו שהגברת שלצידי טרחה לציין. חברת הכנסת מירי רגב. טרחה לציין אני חברת כנסת, תקראי לי בשמי חברת הכנסת מירי רגב. לא, אל תגידי לי גברת, אני חברת כנסת, תכבדי אותי למרות שלא בחרת בי, ולמרות שכנראה אני גם לא הייתי רוצה שאחת כמוך תבחר בי. תקראי לי בשמי ותכבדי אותי לחברת כנסת. לא גברת. יושב לידי אדריכל שהמיט עלינו את האסון הכי גדול בשני העשורים האחרונים, ועוד מסתובב וככה מדבר בהרבה סליחה, אתה עוד מעט תסתום לי גם את הפה, אני חושב. לא, אני אומר... אתה מרשה לי לדבר פה? אתה בוודאי רשאי לדבר. כי סוגרים את הפיות. חשוב לי שהמאזינים ידעו שיושב לידי בן אדם שהמיט אסון על עם ישראל. אני שמח לשמוע את זה, שאתה נותן לי לדבר עדיין. לא, אתה אל תשחק זה זמני אני מניח, אבל אתה נותן לי בינתיים לדבר. לא, מי שמשתיק וישתיק זה אתם, אז אל תשחק פה יפה. אתה אל תוביל אותנו למקומות. תתייחס לביקורת. תתייחס לביקורת, תתייחס לעובדה שהבאת עלינו אסון נוראי. חוצפן. אתם אסון עם ההתנחלויות, עם השטחים, עם ההשקעות, הרי כל הסיפור של הדיור, כל סיפור הדיור זה ההתנחלויות. להסתובב פה ולהטיף מוסר? איך אתה לא מתבייש? אתה חתום על אוסלו. אני חתום על אוסלו. אתה עכשיו מול הציבור הישראלי יכול להגיד, סליחה, טעיתי, הובלתי לאסון, זה קרס, אני מצטער, זה מה שאתה צריך לעשות. אין דבר שאני גאה בו יותר, ואני אומר לך, ההרוגים האלה, הדם שלהם, הם על הכתפיים של האנשים שבנו את ההתנחלויות, את האנשים שסיפחו, באמת, גם החלוצים שהקימו את המדינה, גם על הדם שלהם, איך אתה לא מתבייש? יהודים מתנחלים הם גידול סרטני. אתה מבין? כרופא אתה מבין את ההבדל בין אחד לשני. סליחה, אני רוצה להעמיד אותך ואת אקוניס במקום. שמעת אותי אומר יהודים צריך להוציא? שמעת אותי אומר? מתנחלים זה ביטוי פוליטי. זה מתק שפתיים שלא במקומו. העברית הרהוטה של חבר הכנסת טיבי, העברית, אני מאוד מעריך את העברית הרהוטה שלך. העברית שלך רהוטה ואתה מדבר במתק שפתיים ופה הסכנה הגדולה. אתה אומר מתנחלים, הרי ברור כשמש שהמתנחלים הם יהודים, הם ישראלים, יש להם אזרחות ישראלית. אין לי בעיה, אתם רוצים התלהמויות, אני לא רוצה התלהמות. לא, אנחנו רוצים להבין מה אמרת. אני רוצה להשלים את המשפט, תנו לי, נתתם לי אפשרות להופיע, תנו לי להגיד את הדברים. מדובר כאן במהלך אסטרטגי מתוכנן של קבוצה שמבקשת לטרפד כל סיכוי להגיע להסדר ולקבוע עובדות בשטח. יש לי שאלה. לא, אל תפריע לי. את בעד שאיזשהו יהודי יגור בחברון? אני רק מתנגדת לכל יהודי שיגור בחברון. אל תכנסי ולקרוא. לא, מה לך עוד בית או פחות בית? את נגד כל ההתיישבות בחברון. אבל צריך להיות ישרים. אני מציגה את עמדתי דיברת ללא הפוגה ואני מבקשת שלא תכנסי לדבריי עד שאני אסיים לדבר רצוף. תעני על השאלה. אני לא עונה לשאלה שלך עכשיו, אני עכשיו עונה